ראיתם את התוכנית החדשה מבחן ההורות הגדול? תוכנית בקשת שהמטרה שלה לבחון איזו שיטת הורות הכי נכונה. ההורים עוברים משימות ואתגרים עם הילדים, וזה כמובן מצולם, והמשפחות בתחרות מנתחות את הדרך פעולה והתגובה של ההורה ומכריזות מי הוא ההורה ששיטת החינוך שלו הכי טובה! אבל מה אני חושבת על התוכנית הזו? קודם כל זה הולך להיות הדבר החם הבא שההורים ידברו עליו. זה יפלג, זה יקרב, זה יגרום לוויכוחים ושיחות בין הורים במפגשי הורים, וזה כמובן ייתן לי את ההזדמנות לתת לכם עוד אקסטרה תוכן. אבל בפועל אין שיטה אחת מנצחת. אני חושבת שבמקום להתייחס לתוכנית הזו כמו לריאליטי בינוני, ראוי להתייחס אליו דווקא כאל מראה אמיתית לסוגים שונים של הורות. מכל אחד מההורים אפשר לקחת משהו טוב וליישם אצלנו בבית. כן, כן, גם הסובייטים. מכל אחד מהם אפשר לראות משהו בהורות שלנו שבא לנו לשפר. ואיזו סתירת לחי מצלצלת זו לראות את זה מול העיניים. אז שתפו אותי בתגובות, ראיתם את הפרק הראשון? באינסטגרם שלי פתחתי היילייט חדש לתוכנית, תעקבו לתוכן איכותי ומלמד.